אתם חכמות יותר מהעולם. לא באתי להחמיא פה, רק לשאול כמה. פי כמה. טוב. יש תשובה לשאלה הזאת. אם עושים ממוצע, ממוצע של עם ישראל, כמה אנשים יש מעם ישראל בעולם, מה שמקובל בדרך כלל לחשב לפי מספר פרסי הנובל, אז המספר של הפרסים שחולקו בעולם נדמה לי זה 829, מספר היהודים שזכו זה 201, וזה אומר שאם עושים את החלוקה לפי מספר האנשים בעולם, אנחנו 2 פרומיל בעולם, זאת אומרת אנחנו חכמים פי 115 מהעולם. אבל זה לא מדויק. למה זה לא מדויק? מכיוון שלא תמיד היחס היה היחס הזה. היו שנים שהיחס היה פחות, ואם לוקחים נגיד את 20 השנים האחרונות, אז זה פי 200. במה זה מתבטא? בכך שעם ישראל יש לו יכולת להוביל בהרבה מאוד תחומים. יש הרבה תחומים שאנחנו מובילים בהם. מה למשל? מה למשל? מה? מה? ביטחון? רפואה? מה? חקלאות, טכנולוגיה, סייבר, נכון? יש, יש איזה מספרים גם, כן? אחד המספרים המעניינים זה שהייתה תערוכת טכנולוגיה של מכשור רפואי. בישראל גם הופיע שם, מתוך 80 פיתוחים רפואיים חדשים שהוצגו בתערוכה, 40 היו מישראל. 50%, כשאנחנו בעולם, גם לא אחוז, גם לא 0.5%, כמו שאמרנו, 0.25% מהעולם. בישראל זה אלפית מהעולם. יש לנו כישרון יצירה, כישרון חשיבה, זה מתבטא בהרבה דברים, בנשק שישראל מוכרת לעולם, לנאטו, לארצות הברית, וכאן אני רוצה לשאול את היושבות כאן באולם הזה. האם אנחנו באמת אמורים להיות אב המון גויים בתחום הנשק? בתחום הטכנולוגיה? אין לנו מה למכור לעולם, מלבד מאשר טכנולוגיה רפואית. האם על זה התכוון הקדוש ברוך הוא כשהוא אמר שאנחנו נהיה אב המון גויים? ונברכו בך כל משפחות האדמה, והתברכו בזרעך כל גויי הארץ. אגב, ספרתי פעם, זה נאמר לאברהם 3 פעמים, ליצחק פעם וליעקב פעם. וזה נאמר עלינו, והתברכו בזרעך כל גויי הארץ, זה נאמר עלינו. ואנחנו ברוך השם עושים את זה. אבל על זה אלוקים התכוון. שאנחנו נהיה יצואנית הנשק הגדולה בין היצואניות הגדולות של הנשק, זה הכוונה. כל אחד מבין שלא, נכון? לא על זה הכוונה. אז מה הכוונה? ברור שלפתח מובילאי וווייז וכל מיני אפליקציות זה נחמד וגם כלכלי וגם נותן אפשרויות אחרות לעשות. אבל זאת המטרה. אין איזו אמירה שיכולה לצאת מעם ישראל לעולם משהו ערכי? במקום כלי נשק, אולי בשורה אחרת? ואם כן, על איזה כתפיים זה מוטל? לא על הכתפיים שלנו? כשאני אומר שלנו, אני מתכוון שמי שיושב כאן באולם, שלכם בנות. הרי זה ברור שכשישראל מפתחת איזו אפליקציה בתחום הרפואה,
אז יושבים אנשים ונקראים בשביל זה, ומשתפרים ומתאמצים וחוקרים ומפעילים את כל היצירתיות שלהם, את כל החדשנות, את כל מה שהם לומדו כל החיים שלהם, בשביל להוציא משהו חדש, שהוא גם כלכלי, אבל הוא גם מקדם את העולם, ונפלא. נו, ואין לנו משהו אחר לחדש? יש או אין? יש או אין? בנות, יש או אין? יש או אין? יש או אין? ברור שיש. אז איך אומרים בעברית? דחילק, תחילו לזוז. לא ייתכן שישראל תהיה מעצמה טכנולוגית ולא מעצמה עם מסר רוחני. לא ייתכן. אני רוצה לספר לכם שאני שמעתי פעם את סגן נשיא ארצות הברית, מייק פנס, הוא כמעט אמרתי יהודי מאמין, אבל כן הוא נוצרי מאמין, והוא מייצג מאות מיליונים בעולם, בארצות הברית זה עשרות מיליונים, של אנשים שמאמינים שאנחנו פה בארץ לא רק בשביל להינצל מאימת הגויים שרודפים אחרינו, אלא כדי להעניק לעולם ערכים. אם אני זוכר טוב את הלשון שלו, הוא אמר על במת הכנסת. הוא אמר, אנחנו, האומה האמריקאית, מצליחה כי אנחנו אימצנו את הערכים שלכם. אימצנו את הערכים שלכם. ואם אנחנו נמשיך לדבוק בדרך שלכם, רק נביא ברכה. ואנחנו קוראים לכם להמשיך להיות אומה ערכית, שאנחנו ואחרים נלך לאורה. פחות או יותר המילים, זה תרגום כזה באנגלית. על איזה ערכים הוא מדבר? יש שם הרבה ערכים שהעולם מחכה להם. ואני חושב שהם שוב לא... יש לנו מעצמה חזקה, ויש לנו חץ שלוש, וכיפת ברזל, ומעיל רוח, ושאר, ועכשיו גם קרן לייזר, זה נפלא. אבל יש דברים יותר משמעותיים. היום יש בעולם משבר, בכל המושג של משפחה. בכל המושג של אהבה, של נאמנות, של בית, של ילדים. העולם מאוד מצליחן, אבל ילדים, זה מקביל. זוגיות, זה מקביל. אהבה, זה לפני סרטים. ואנחנו יודעים מה זה. וזה יכול להיות בשורה לעולם. לא רק בשורה אלינו. זה מחייב אותנו לחשוב בגדול. לחשוב בגדול. לבוא לומר, יש לנו, קוראים לזה פעם, חוצפה ישראלית? בבקשה, בוא ניקח את החוצפה צעד קדימה. ולא רק חוצפה לטפל בכל הטכנולוגיה. ולהעיז לשווק אותה לעולם. הרי הכל זה פלטפורמה למשהו ערכי. וזה מה זה המשהו הערכי? בעולם שמתבלבל היום, מוחק זהויות, וזה מאבד את כל הטעם של החיים, את כל האמת של החיים. מטשטש זהויות. איש זה אישה, ואישה זה איש, ובלבל את הכל. אז מה זה ערך למשפחה? מה זה ערך לעם?
איזה ערך יש לעם ישראל, עם הכל אותו דבר, כל מיקס אחד? ואנחנו רוצים להדגיש דווקא את הייחודיות של האיש, ואת הייחודיות של האישה, ואת הייחודיות של כל אדם ושל המרקם. וזה ערך. ואיתו יש, אתה יכול לייצר חיים גם עם ערך של אהבה, ועם ערך של נאמנות, ועם ערך של בית, וערך של דורות, ולא רק ערך שאני רוצה להגשים את עצמי, לא אכפת לי מה שיקרה בסביבה. ערך של כיבוד הורים, ערכים שאנחנו גדלנו עליהם, ואצלנו הם מובנים מאליהם, בעולם הם בכלל לא פשוטים. ערכים של צדק. אני לא יודע אם פעם שמתם לב, אבל אני רוצה לומר לכם, בנות, יש הרבה דברים שעם ישראל הקדים את העולם, חוץ מאשר שבת ואמונה באל אחד. יש עוד כמה דברים אחרים שעם ישראל הקדים את העולם. למשל, בללמוד, לא יודעת אם אתן יודעות, היום העולם ברובו יודע קרוא וכתוב. עם ישראל זה בסיס. מה זאת אומרת? משנתם לבניך זה מתחיל, כל אחד קורא את זה בוקר וערב, כן? בקריאת שמע. ילדים יהודים ידעו לקרוא קרוא וכתוב עוד מהחיידר. אבל בעולם הגוי, הנוכרי, מספר יודע קרוא וכתוב היה 10%. 10% עד לפני 180 שנה. לפני 100 שנה זה היה כבר 30%. היום זה 87%. ואצל עם ישראל זה כבר מתקופת רבי יהושע בן גמלא, אולי הרבה לפני כן. ממתן תורה. היה לנו בשורה שנקראת חוכמה, לימוד, ידע. הנה, העולם אימץ אותה. העולם מבין את הערך שלה וקנה אותה ומשקיע בה. עוד דבר שהעולם אימץ מעם ישראל, נראה לו היום פשוט, אבל תתבוננו. מה ההלכה אומרת, כולכם מכירות, מה ההלכה אומרת על מי שגנב בקבוק מים? מה הדין? מה משלם הגנב? דין פרוטה כדין מיד, וכמה הוא צריך לשלם על זה? גנב, תפסו אותו, מה משלם? מה? כפר. אדם גנב, שלם כפר. גנב סך זהב, שלם שתיים. גנב תיאלום, שלם שתיים. עונש מידתי. עונש מידתי, דוגמה, נכון? מה היה הדין בעולם לפני 100 שנה שאדם גנב ובוק מים? אם זה בסעודיה, מה הוא קורא לו? הלכה לו היד. גנב בקבוק מים, או גנב חמור, או גנב אדם, הלכה לו היד. מה היה הדין באנגליה? סוף גנב, בתלייה. איפה אנחנו נמצא היום? בדין של הסריה, או בדין של, של אירופה? היום, מערכת המשפט העולמית מבינה שעונש צריך להיות מידתי. אדם גנב בקבוק מים, ישלם בקבוק מים. או לא יודע כמה ישלם, אבל בוודאי לא יחתכו את היד. העולם התפכח. העולם למד. העולם פתח את הראש. עכשיו יש דיבור על המגפה בסין. הרי אחד הדברים הידועים, אחד הסיפורים הידועים שיש, שהיו באירופה, בדבר השחור, מגפה שלפני 700 שנה בערך, קילתה חצי מאירופה, אבל לא פגע ביהודים. למה לא פגע ביהודים? כי יהודי
קם בבוקר, נוטל ידיים. מתפנה, נוטל ידיים. שבת, מתרחץ. יש הלכות שאומרות לבן אדם, הלכות ברורות, מחייבות אותך. בעולם שמסביב, לא הכירו אותם. התוצאה הייתה שהמגפה קלטה את חצי אירופה, אבל לא נגע ביהודים. סוף סוף העולם למד מה זה היגיינה. למד. אז נגמרו הבשרות של עם ישראל לעולם? אין יותר בשרות לעולם? מישהו אתמול אמר לי, הלכה מעניינת. הוא אומר, אתה יודע שיש הלכה שאומרת שכשאדם נוטל ידיים אחרי שהוא מתפנה, הוא לא יכול לטול ידיים בשירותים. נכון? ההלכה אומרת, שולחן ארוך כתוב, צריך לטול בחוץ, לא בפנים. אומרת, אתה יודע, מה ההסבר הרפואי לזה? הוא אומר, אין לך דבר יותר נגוע בחיידקים מאשר הידית של השירותים. המקום הכי נגוע. שם זה המקום מלא הכי הרבה חיידקים. אם אדם נטע ידיים בתוך השירותים, אחר כך נגע בידית ויצא, מה הוא עשה? כלום. אנחנו אמרו לו הלכה, תהיה תודה, הם בחוץ. סתם. אבל יש לעם ישראל מה לומר. וכשהגענו פה לארץ, זה לא נגמר. היה לפני 70 שנה, אדם בשם רודריגז פברגט. לא מוכר? מוכר? מישהו מזהה? מאיפה? לפי השם, כל אחד כבר יכול לזהות. אורגוואי. הוא היה אחד מוועדת האום שדנה בשאלה האם לתת מדינה לעם ישראל. וכמו שכולנו יודעים, הייתה הצבעה בכ"ט בנובמבר, בשנה לפני הקמת המדינה, ובסוף היה שני שליש שהצביעו בעד הקמת המדינה, למרות שהיה לחץ ערבי מאוד גדול. מה היה הטיעון שלו? הוא טען שצריך בלעת להקים מדינה לעם ישראל. אמרו לו, למה? מה אתה, מה אכפת לך? אתה מפורגוואי, אורגוואי, מקצה העולם. מה זה נוגע לך? אז הוא אמר, העם היהודי תרם לעולם את התנ"ך, את הערכים, את הצדק, את היושר. נקים להם מדינה, הם ישובו ויקימו מדורם, מתוכם דורות של נביאים שיעניקו לעולם ברכה. עם הטיעון הזה הוא שכנע את מדינות דרום אמריקה להצביע בעד הקמת המדינה, ומכיוון שהיה לו מעמד גם באום, אז הוא הלך במדינה למדינה עם הטיעון הזה. העם הזה עוד יצמיח מתוכו נביאים. עוד יביא ברכה ערכית לעולם. והתביעה הזאת אמורה להיות כתובה פה על כל קיר. לנו. אנחנו בשביל זה צריכים להיות מלאי עוצמה. מלאי אור, מלאי אמונה, מלאי ערכיות. כדי שנוכל להעניק אותם הלאה. רק נחשוב רגע, הרבה מאיתנו מדברים על בית המקדש. מה זה בית מקדש? בית מקדש זה בית שכל העולם נוהר אליו בשביל ללמוד. ומי ילמד אותם? אתם. לפני כמה שנים היה אצלי, הגיע לאיזה פרופסור מארצות הברית, הגיע למשרד, יושב, מדברים, הוא מספר לי שהוא ראש כנסייה שיש בה 30,000 כנסיות. ארגון שיש בה 30,000 כנסיות בעולם,
אמרתי לו, כאילו, מה לי ולך? מה לי, מה יש לי איתך? הוא אומר לי, דע לך, אני צריך לתת הרצאה לפני כל הפורום של 30 אלף כנסיות, בעוד שבועיים, ואני רוצה לפני ההרצאה לדבר איתך, לשמוע דעתך. בשביל זה הגעתי מארצות הברית. אמרתי לו, אתה הולך להרצות לפני 30 אלף כמרים בכנס ענק, מה זה קשור אליי כיהודי? ואז הוא אמר לי, דע לך, יש לי לפעמים מחשבות, הוא אומר, אני פרופסור, קתדרה, ופעם, בן 70, יודע שאני לא אחיה לנצח. ויום אחד אני צריך את הדין וחשבון על המעשים שלי, והשאלה שאני אשאל, זה האם השתמשתי נכון במעמד שקיבלתי בשביל לתקן את העולם או לקלקל, להפיץ את האמת או את השקר. ואם אני אגיד להם, בתור ארכיבישוף, לא יודע איך המעמד שלו, את מה שאני אומר להם כל הזמן, אז כשאני אעמוד אחרי 120 לפני בורא עולם, לא יהיה לי פנים להגיד לו, אמרתי את האמת. אני הולך להגיד להם, דעו לכם, אם אתם ממשיכים להאמין שעם ישראל זה ברית ישנה, והנצרות זה הברית האמיתית החדשה עם הקדוש ברוך הוא, זה שקר. מדינת ישראל מוכיחה שאלוקים שומר את הברית, שכל מה שהוא הבטיח על קיבוץ גלויות הוא קיים, על ברכת הארץ הוא קיים, תודה, על בניין ירושלים הוא קיים, על המעמד של עם ישראל הוא קיים, על החוכמה של עם ישראל הוא קיים, על הניצחונות של עם ישראל הוא קיים. אלוקים לא מפר ברית, וגם כל מה שהוא אמר על העתיד יקיים. ואני הולך להגיד להם שמי שרוצה לחפש את האמת יעשה מה שאומר הנביא זכריה. האמת היא, לא זכרתי מה הוא התכוון. הוא אומר לי, כתוב בספר בזכריה, שלעתיד לבוא, יחזיקו 10 אנשים מכל לשנות הגויים בכנף איש יהודי, כנף הבגד. ויאמרו לו, תלמד אותנו את האמת. הוא אומר, אני אבוא אליך, אמשוך לך בחליפה, יגיד לך, תלמד את האמת. אתה יכול להגיד לי לא? אמרתי לו, לא יכול להגיד לך לא. הוא אומר לי, אני באתי לפה לשאול אותך, אם כל התלמידים שלך, אם אתם, העם היהודי, יודע שאנחנו כולנו בדרך אליכם. אז הבנתי דבר פשוט, שכשיבנה בית המקדש וכולם ינהרו לירושלים, זה לא שהם באים מסין במטוס, נוחתים בלוד, עולים על הרכבת, מגיעים לכותל, עולים להר הבית וחוזרים לבייג'ין. ממש לא. כדי להכין אותם, הם באים אלינו. הם עוברים איזו הכנה בדרך, עד שהם עולים, ואחרי שהם יורדים, הם עוברים איזשהו סדנאות, שהן סדנאות בשביל איך מיישמים, איך מובילים, ומי שיצטרך ללמד אותם זה אתם. אתם, אתם, אתם. כל אחד מאיתנו. כל אחד מאיתנו יצטרך להיות זה שמלמד. אז אני מבין שיש לכם היום יום של מדרשות, וכשאתם הולכות למדרשות, בנות, קודם כל, זה יצא טובה ללכת למדרשה. אני אומר לכם מניסיון. שתי הבנות שלי נהנו מזה מאוד. אבל דעו לכם, כשאתם הולכות למדרשה, זה בשביל זה. אתם הולכות להיות הכי עוצמתיות שיש. אמן.
אתם הולכות להיות הכי עוצמתיות שיש. הכי מלאות אמונה, מלאות שמחה.